ערב טוב לכל הצדיקים והצדיקות שנמצאים פה, שהקדוש ברוך הוא יגזור על כולנו גזרות טובות, נזכה לישועות ונחמות. השיעור יהיה לעילוי נשמת חיים בן דינה, רוח השם תניחנו בגן עדן, מי שהקים את הבית כנסת הזאת והילדים שלו ממשיכים את דרכו, שהשם ישמור אותם, יזכו לעשות פה עוד הרבה זיכוי הרבים, הרבה שיעורי תורה, להפיץ את שם השם בעולם בכל מקום בעזרת השם. אני רוצה לפתוח עם סיפור שסיפר הסבא מנוברדוק, זכותו תגן עלינו, היה יהודי קודש קודשים, יש לו ספר נקרא מדרגת האדם, אדם מדהים, היה בעל מוסר מבריק, והוא סיפר כך, היה שודד אחד, גנב, שיום אחד החליט להיכנס לבנק ולשדוד בנק, אבל זה היה ברוסיה, ברוסיה לא פשוט לשדוד בנק, בטח לא להיכנס עם אקדח, אתה לא יכול להיכנס ככה סתם, ואז הוא החליט, הוא רוצה לשדוד בנק, מה יעשה? החליט, אני הולך להתחפש לשוטר. התלבש בגדים של שוטר, שם את הקסקט של השוטר, נשק בצד ימין, נכנס בכניסה לבנק. איך שהוא נכנס לכניסה לבנק, רואה אותו, אתה יודע, המאבטח הרוסי, זה שוטר, חבוד, שוטר ברוסיה, זה כבוד גדול. הוא מיד נכנס פנימה, רואה עובר חלק, מגיע לפקידה, איפה כל הכסף, שולף את הנשק, מכוון אליה, אומר לו, תוציא את כל הכסף, זה שוד. היא מזהה שאין לה הרבה מה לאפשרויות, זהו החיים שלו, הכסף של הבנק, מה אכפת לי מהכסף, פותחת את כל העניינים, מתחילה לשלוף את הכסף, לתת לו, אתה יודע, באיזה סק. תוך כדי שהיא ממלאה את הסק, דקה וחצי, מישהו מתקרב אליו, ככה מאחור, אטרח, שם לו נשק פה, אומר לו, אני שוטר סמוי פה בתוך הבנק, קדים רגילים, אזרחי, תעיף את הנשק, זרוק לרספה, תרים ידיים, אם לא, אתה מת. טוב, הגנב מבין שהחיים שלו בסכנה. אז מה הוא יעשה עכשיו? אז הוא זורק את הנשק, מרים את הידיים, אומר לו, אל תעשה לי כלום. אומר לו, אין שום בעיה, תופס אחד, יד אחת שלו, שם לו אזיק על היד, ואת האזיק השני קושר על היד שלו. עוזק את שניהם ביחד. ואז השוטר, כאילו, הגנב אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני בלש, סמוי, בוא איתי עכשיו תחנת משטרה. לא, לא, אין, לא, לא, אין שום דבר. בוא, מוציא אותו מהבנק, כולם נושמים לרווחה, שזה מזל. הוא יוצא איתו, בדרך, עובר השכן של השוטר הסמוי, עם הבגדים האזרחי, אבי, השכן שלו יוסי, זה לא חברים או משהו, אבל מכיר אותו מהשכונה. מסתכל, אומר לו, אבי, מה זה? שוטר לוקח אותך ככה, זוג באזיקי, מה עשית? וואלה, יהיה הרבה מה לספר בשכונה. עכשיו, אבי יודע שיוסי הזה הוא דברן לא קטן. אומר לו, תגיד לי, אם אתה נורמלי, אני בלש, אני שוטר סמוי. אומר לו, שוטר סמוי, או, בכלל יהיה מה לספר עליך, איזה יופי, כזה, כל כך כבוד יש לנו ככה בשכונה שיש לנו שוטר סמוי. השוטר, הגנב, איכשהו קולט את המהלך, אמר, אני חייב למקום בו. הוא אומר לזה שמול, תגיד לי, יוסי, תגיד לי, אתה עיוור? מה, אתה לא רואה, לא רואה מול העיניים, שוטר, אתה לא רואה מול העיניים, גנב? אומר לו, את האמת, אני רואה שוטר, בגדים של שוטר, העיניים לא משקרות, ואני רואה פה בן עדיים בגדים רגילים. הוא אומר לו, אז מי נראה לך מחזיק את מי? אומר לו, העיניים מראות שאתה מחזיק אותו. הבלש אומר לו, מה פתאום, מה פתאום? מה הוא יגיד לו? אומר לו, מה פתאום? אני רואה שהוא תפס אותך, הוא שוטר, אתה גנב. מה יש לך להגיד על זה, אבי? ואז אבי עולה לו רעיון, אומר לו, אתה יודע מה? איך נדע מי השוטר, מי הגנב? איך נדע? אופה. שאלת עם המפתחות אצלו. נו, תוציא את המפתח. אומר לו, אין לי. אותו אבי השוטר סמים מוציא את המפתחות, אומר לו, המפתחות אצלי. אומר הסבא מנוברדוק, 120 שנה אדם בעולם הזה, את האמת דוד המלך אומר, ימי שנותנו בהם 70 שנה, ואם בגבורות, 80 שנה, שימו לב טוב. אומר הסבא מנוברדוק, יצר לב האדם רע מנעוריו, לפתח חטאת רובץ, מהרגע שבאנו לעולם, יצרה איתנו. המלחמה הגדולה שלו, זה מי יחזיק את המפתחות, מי השולט. אצל מי המפתח? יש אנשים שאיבדו את המפתח אצל יצר הרע באימורים. הבן אדם הזה לא יכול להפסיק עם האימורים. הוא יבוא לבית הכנסת, הוא יתפלל ביום כיפור, הוא יקנה כל נדר, הוא יקנה את הכל. אבל הוא עם אימורים לא יכול. אני מכיר בן אדם בדרום. כל חודש נוסע לבבא סאלי, שם ידיים על הקבר של סידנה, בוכה ונשבע ונודר. אני לא חוזר לאימורים. אחרי חודש, חוזר לקלפים, חוזר לאימורים. אני אומר לו, אבל אתה נודר נדר, אשתך תעזוב אותך, היא רוצה להתגרש, למה אתה עושה? הוא אומר לי, אני יודע,
אבל לא מצליח. אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, אתה לא יודע איזה כיף זה. השם ירחם. הוא לא יכול. הוא אומר, כאילו, אני אומר לעצמי, סתם, בקטנה, בקטנה, אני נגרע, אני, הוא מפסיד 200,000 שקל, בן אדם. יש לו ים כסף. יש אחד יצרה קלה אותו, הוא מחזיק לו את האזיקים, שמירת הברית. הוא לא יכול, חס שלום, כל יום פוגע מסכן. הוא מניח תפילין, הוא בוכה לשם, אבל הוא לא מצליח עם שמירת הברית. יש אחת על פה של הפתוח לכל העולם. מדברת על קלתה, מדברת על חמותה, כולם לא טובים, כולם עקומים, כולם השם ירחם. השנייה, יש לה קליפה כזאת, היא לא יכולה להגיד לבעלה סליחה. בא לי איזה בן שהוא פעם, אמר לי, הרב, 15 שנה אני נשוי, מעולם אשתי לא אמרה לי סליחה. אף פעם היא לא אמרה, טעיתי. אם אני לא אבוא להגיד לה סליחה, היא לא תאמר סליחה. אין שולם, היא תעשה, תחמיץ פנים גם חודשים. אתה יודע, אני אומר לעצמי, טוב, יאללה, אני לומד תורה, בואי, נשמה, היא פוגעת, אומרת הכל, נהיה מריבה, אין סליחה, לא תגיד. כאילו, אם היא אומרת סליחה, רב, אני אומר לך, משיח מגיע, רק תגיד סליחה. יש אחת, יש לה קליפה של תמונות. את שערה, מחזיק אותה, היא כל יום, אין לי חמש תמונות לא עולות באינסטגרם, היא לא נושמת. פעם זה עם האופני BMX, פעם זה עם הבורקס שהיא אוכלת, פעם זה בטיול, פעם. וגם איזה פרצופים, מפחידה. ואנשים עוד מדליקים אותה, וואו, שלמות, וואו, וואו. והיא מעלה עוד, עוד, מסכנה, הוא באזיקים, תופס אותה. אל תתבלבל, זה עם פילטרים. מה זה פילטרים? מה זה אומר? הם מעצבות את התמונה. הם מעצבות את זה עוד, וואו, וואו. יעני, זה לא אמיתי בכלל. אתם מבינים מה זה? יש אנשים שהוא קלה אותם, יש אדם אמר לי, הרב, אני בלי סמים לא יכול. לא יכול, אני אוהב את השם, אוהב את התורה. ישבתי עם בחור באשקלון, סוף שיעור, הוא בא, אומר לי, אני חייב לדבר איתך שתי דקות, סניר. אמרתי לו, בוא לרכב מדבר. נכנסנו לרכב. מתחיל לפקוט הבן אדם. למה אתה בוחר? עוד לא דיברת. הוא אומר לי, הרב, אני יש לי אישה, אני עם שלושה ילדים. בחור צעיר. אמרתי לו, בוא, אני צריך להתחפק, להתחתן. הוא אומר לי, תקשיב, הרב, יש לי אישה מדהימה. מדהימה, צדיקה, מכרה זהב. אני מזלזל בה, אני מקלל אותה, ואני לא יודע למה אני עושה את זה. הוא בוחר הבן אדם, אני אומר לו, למה? אז למה אתה אומר, זה לא יודע, למה אתה עושה את זה? הוא אומר לי, אני לא מצליח, כל ויכוח, אני מדבר אליה בניבול פה, ואישה טובה, מגדלת את הילדים, עובדת, הכל. לא מצליח לי, לא יודע, אני לא יודע, לא יודע למה אני לא מצליח, אני כבר מרים ידיים. יש לי בחור בנתניה, קיבל על עצמו לשבור טלפון. שבר טלפון, אחרי חודש קנה עוד פעם טלפון. טוב. עוד איזה כמה חודשים עוברים להם, חולפים להם ככה, אתה יודע, בן אדם מתחזק, באחד השיעורים קיבל אור, יודע, זה מפיל אותו, מרגיש, זה מחטיא אותי. אני הולך למקומות לא טובים. שבר עוד הפעם את הטלפון. עוד חודש חולף, קנה עוד פעם טלפון. אמרתי לו, תגיד לי, אתה עושה צחוק, למה אתה שובר טלפונים אז? בל תשחית, מה אתה עושה? הוא אומר לי, הרב, הטלפון הזה הורס לי את החיים. אז אני אומר לו, אז למה אתה קונה טלפון? מה הוא אומר לי, אבל זה החיים שלי, מה אני אעשה? אני לא יכול מילה זה מילדיו, לא יכול. אז יש אנשים אחים יקרים, שיצרה מחזיק אותם במפתחות. דוד המלך אומר בתהילים מזמור סמכתת. אומר דוד המלך, טבעתי באבן מצולה ואין מה עומד השם, אני טובע, אם לא תציל אותי, אני יורד, יורד, יורד. אני גומר את עצמי. דוד המלך צועק את זה, חבר'ה. דוד המלך. והפלא היועץ אומר, ורבי נחמן כותב, שמה שדוד המלך אומר מלחמות, זה מלחמות בינו ליצר הרע. לא מלחמות עם אנשים. אומר דוד המלך לשם, טבעתי באבן מצולה ואין מה עומד, אין איפה להחזיק, אם לא תחזיק אותי. באתי במעמקי מים ושיבולת שטפתני. אומר המצודה דוד, מה פירוש? יש אדם, נכנס למים עמוקים, גם אם אין שם מערבולת זה מסוכן. אם אין חיים משהו להחזיק בו, אתה מת. כמה תחזיק במים? יש אדם נמצא במים רדודים. הוא נמצא במים רדודים, בסדר, אין בעיה. לא, יש בעיה, למה? יש שם מערבולת. אז זה סכנה, כי סוף סוף יש מערבולת. ויש אדם נמצא גם במים עמוקים ויש שם גם מערבולת. זה גמור לגמרי. אומר המצודה דוד, ככה דוד המלך, הנה בא, הבא במים עמוקים ומסוכן, אף אם אינם רדופים ושטופים, והבא במים שוטפים ומסוכן אף אם לא במקום עמוק. מכל שכן, אדם שבא במים שוטפים וגם במקום עמוק, שהוא מסוכן ביותר, וכן באו על דוד צרות כפולות ומצרות. יצרה בא עליו בכל הנדבכים. הכל. אז איך הוא התמודד? איך הוא עמד בזה? איך הוא נהיה רגל רביעית במרכבה הכי קרוב לשם? מי שקורא תהילים ומגיע להיכל התהילה, אומר הנועם אלימלך מליז'נסק, שאין דין שולט שם.
שאישה קוראת תהילים ומגיעה למקום הכי גבוה בעולם העליון. רבי נחמן כותב ליקוטי מוהר"ן, בעל תשובה לא יכול להיות בעל תשובה ללא התהילים. בלי התהילים הוא לא יכול להיות, כי יש שער מסוים שנקרא שער התשובה, שאפשר להיכנס אצלו רק עם תהילים. כך אומר רבי נחמן ליקוטי מוהר"ן. למה? איך הוא לא טבע? הוא אומר, טבעתי באבן מצולע, אז איך הוא לא טבע? הוא אומר לשם, אני נופל מטה מטה, אז איך הוא לא נפל? אומר רבי נחמן מברסלב, תזכרו את זה כל החיים, חבר'ה. חזקו ויאמץ לבבכם, כל המייחלים לאדוני. אומר רבי נחמן מברסלב, אני קורא לכם מה הפירוש. מה זה מייחל? אומר הרב, אפילו רק מייחל, ולא זוכה לשום קדושה ועבודה. אתה אומר, אני מגיע הביתה, אני לא כועס על אשתי יותר. זהו, אני נכנס עם חיוך על הפנים. איך שאתה בא לבית, שאתה אומר לך, חכה, אל תיכנס, אני שוטפת. אתה אומר, רגע, קיבלתי קבלה, ועכשיו היא מעצבנת אותי, מה אני עושה? אז אתה שומר על, אתה יודע, שומר על איפוק, קיבלתי רק עכשיו קבלה. בסדר. אתה בא להיכנס, מה, אין לך עיניים? אמרתי לך לא להיכנס. בוא נה, מה זה פה? התחיל להתעצבן, בוא נה. אתה אומר, יאללה, עכשיו דקה אחרי זה קיבלתי קבלה. אומר רבי נתן, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים לאדוני. אפילו מייחל, רק מייחל, רק רוצה, רק יש לך רצון. כיסופים, אומר הרב, אפילו לא זוכה לשום קדושה. יש בחור ישיבה מסכן, לומד תורה, אוהב את השם הכל, בישיבה, לא מצליח לקום שחרית. כולם קמים שחרית, זה, הוא מרגיש מה זה, תינופת, הראש ישיבה כל בוקר מנסה להעיר אותו, לא מצליח. מאיימים עליו בישיבה הכל, הוא רוצה, הוא לא יכול. יצר המחזיק את המפתחות, נשמה, הוא לא ייתן לך. כבוד הרב, אז מה, אני אזרוק את הכל, מה אני אעשה, כבוד הרב? אתה לא תזרוק כלום, נשמה. גם אם אתה לא קם, 100 שנה. אתה כל בוקר, כל לילה לפני שאתה יושן, אתה אומר, מחר אני קם בבוקר. אתה מייחל. אבל אני לא רואה שאני זוכה לזה. אני סתם מקווה. אני אומר, אני אשמור ברית, אבל אני נופל, כבוד הרב. חומה מולי. חומה, איך אני אצליח? אומר רבי נחמן, אפילו עיניכם זוכים לשום קדושה ועבודה, רק מייחלים לבד. אף על פי כן, חזקו ואימצו ואל תיפלו. למה? כי הרצון הוא למעלה מן הכל. ככה הוא כותב. הרצון של האדם הוא הכי גבוה בעולם, הוא מגיע למקום הכי גבוה בשמיים. זה הרב, תשמע, אני אומרת לעצמי, אני אלך בצניעות, אני שומעת סרטונים, שומעת חיזוקים, שומעת שצניעות זה דבר הכי חשוב לאישה. עוז והדר, לבושה. בתשחק? עוז והדר, מה עוז והדר של האישה? לבושה. הצניעות שלה, בלי זה מה, מה? בלי זה מה? היא מבינה את זה. וואלה, הרב, מה אני אגיד לך? לשים חצאית בשבילי? זה להחזיק, זה להחזיק מסעית, 100 טון. לא יכולה, קשה, אני רואה. באמת, אני מבינה את זה. הוא לא נותן לי יצרה. פותחת המלתחה במקום יצרה, אומר לה, ג'ינס קרוע, ג'ינס קרוע, חבל הזמן, חבל הזמן. בלי בכלל לנסות אפילו אותה. יש שם חצאית בפינה, אבל אולי חצאית משהו, איזה חצאית. ישר משביט אותה. הוא רוצה לשמור ברית, טאק, וישר הוא זורק לך, טרח איזה תמונה בטלפון, אתה רק רוצה להיכנס סרטון של שישור תורה בכלל. בום. מפיל אותך במקום, חומה אתה רואה מולך. מה אני אעשה כבוד הרב? כיסופים ורצונות. עד כדי כך אומר הזוהר הקדוש. אומר הזוהר הקדוש דבר מבהיל. תיקח את האדם הכי רשע שהיה בעולם, יהודי. כך יהודי שעשה את החטאים הכי חמורים ונפטר בתור רשע. תקשיבו טוב. אבל פעם אחת בחיים שלו, הוא רוצח, נואף, שקרן, רמאי. מה שאתם רוצים, לוקח פרוטקשן, הכל. יום אחד, ב-80 שנה שהוא היה חי, הוא ישב ברכב ועלה לו איזה עירור תשובה. תקשיבו מה אני מספר לכם, זה זוהר עכשיו. הוא יושב ברכב בגיל 25, בשיא הפריצות, גנבות, שוחד, רצח, הכל. הוא יושב, ואז הוא אומר, תשמע, החיים שלי זה שקר אחד גדול. אולי אני אחזור בתשובה. ואז בא מקום יצר, הוא אומר לו, עזב אותך למה אתה אחזור בתשובה, תמשיך, תמשיך מה שאתה עושה. לחזור בתשובה זה קשה. ואז הוא אומר, נכון, אתה צודק, עזוב אותך. שמע ליצרה, המשיך להיות עבריין עד גיל 80. בגיל 80 נפטר. אדם כזה לאן הולך? למקום לא טוב, נכון? גם כשהוא הולך למקום לא טוב, מה עושה איתו? השם תקשיב אותו. אומר הזוהר הקדוש, פרשת תרומה. תקשיבו, זה חשוב. מה זה ערעור תשובה? ערעור. רצון של בן אדם. אומר הזוהר, חמה, בוא ראה. כמה רחמנות יש לקדוש ברוך הוא בריאותיו. דאפילו דאי הוא חייב היתיר, אפילו הוא יהיה רשע גדול, רוצח, גונב, הכל, הבן אדם הכי רשע שאתה יכול לדמיין. מה יהיה איתו? אבל הוא ירער תשובה.
ולא יכיל למעבד תשובה. הוא לא יצליח לעשות אותה, הוא לא יכל. הלוואי, הלוואי, איזה הלוואי, זה אותך, לא יכול? טוב, יאללה, לא יכול. הוא לא עשה תשובה. ומת כך, מת ככה, בוודאי יקבל עונש על זה שלא, אני מקצר לכם, כן, בעברית, על זה שהוא נפטר מן העולם בלי תשובה. טוב, יקבל את הצחצוח שלו, איפה שצריך צחצח אותו, סגור. מה קורה אחר כך? אומר הזוהר הקדוש, לבטר אחר כך, אותו רצון שרצה לעשות תשובה, לא זז מלפני המלך הקדוש. אתם יודעים מה קורה לרצון שלו? אותו יום שהוא ישב ברכב, ויראה אולי אני אשוב בתשובה, וזה עף ממנו, זה היה לשלוש שניות בלבד. זה עומד מול בורא עולם. הוא לא קיים שום מצווה, לא תפילין, לא ציצית, לא שום דבר. הוא לא בא לבית כנסת כמוכם. הוא לא שם ציצית, הוא לא שמר את הברית, הוא לא הניח תפילין, הוא לא שמר שבת. כלום! הוא פעם אחת ערער. הרצון עומד מול בורא עולם. אומר הזוהר הקדוש, והקדוש ברוך הוא מתקין לו מקום, שמהמקום הזה אותו רצון מצפצף, עולה. ונכנס לתוך שערי גיהנום, שימו לב, ויש שם הרי שומרים, הרי הרצון של אדם זה מלאך. המלאך הזה רוצה להיכנס, מי עומד בפתח של גיהנום? שומרים! גורילות אחי, קרנפים. והוא רוצה להיכנס והם לא רוצים לתת לו. אומר הזוהר, ותבר כל גזיזין דתרי מדורי גיהנום. אומר הזוהר, הוא שובר את כל השומרים. תן להם ככה, פאפ, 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 הם עפים. והוא נכנס פנימה. לאן הוא נכנס? הוא רואה את אותו אדם שהוא מיואש מהחיים שם בפנים, את אותו עבריין, ואז הוא אומר לו, חמודי, הגיע הזמן שלך לקבל גן עדן. גן עדן? איזה גן עדן? בוא, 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 בוא. אומר הזוהר הקדוש, הרצון הזה שהיה לו בחיים שלו פעם אחת, מוציא אותו מגיהנום ומזכה אותו להיות בגן עדן. אומר הזוהר, הוא בגין כך. בגלל זה? שמעת את זה אומר הזוהר? אומר רבי שמעון בזוהר. אשרב מי שמערר הרהורים טובים כל הזמן, שאף על פי שלא יכול לקיים אותם. הוא לא יכול לקיים. הקדוש ברוך הוא סליק לאלה, מעלה את זה למעלה, כאילו עשה. דלת ראותה טובה, אין לך רצון טוב, שנאבד מלפני המלך הקדוש. אמרת לעצמך, אם אני אגיע לבית, אני אעשה חסד עם אשתי. לא עשית שום חסד, הלכת לישון. ובאמת רצית. חבר'ה, התכלית זה לא רק רצונות, זה מעשים. מעשים, כי הרי בסופו של דבר אדם יצא עבריין, הלך ניקו אותו, היה מסכן, חבל על הזמן שלו. מעשים, אבל גם אם אתה לא מצליח, אני רוצה. אני רוצה. אני לא מפסיק לרצות. בואו אני אספר לכם סיפור שקראתי לפני כמה שנים, השבוע קראתי אותו עוד הפעם, להיזכר בפרטים שלו. מה זה רצון של בן אדם? יש מושב ליד ירושלים, נקרא מושב שורש. מכירים? כן. מושב שורש בירושלים, לפני כמה שנים היה שם יהודי, משגיח כשרות בבית הערכה שם, הרב משה. הרב משה הזה משגיח כשרות, אתה יודע, הוא, היה לו מינה כזה שהוא עשה מצווה, שכל פעם מגיע תפילת מנחה, זמן מנחה, הוא מקבץ לו 10 יהודים ועושה מניין תפילת מנחה. אין מתפלל יחיד. מקבץ 10 יהודים שם, מתהפך העולם, הוא עושה מנחה במניין. יום אחד, 9 אנשים, אוטוטו שקיעה, אין אנשים, אין 10. צריך 10, לקדיש, לחזרת שליח ציבור, הכל. קדושה. הוא מחפש את העשירי, אין עשירי. הוא אומר, שמע, אוטוטו שקיעה, אין מה לעשות, אני חייב לצאת לחפש. הוא עושה טיול בחוץ, לא מוצא אף אחד. תוך כדי הוא רואה איזה אחד שם, איזה חקלאי, אני יודע שם נמצא עם הפרות, נמצא שם העגבניות. אתם יודעים, קסקט, ברמודה כזאת, צנדלי שורש. מטייל שם עם העשבים. הוא אומר לו, סלח לי אדוני, אתה יכול לבוא לעזור לי איזה רבע שעה, 20 דקות. הוא מסתובב, אומר לו, במה אני יכול לעזור לך? הוא אומר לו, אתה יכול להשלים מניין. הוא אומר לו, היהודי הזה, מה זה מניין? יהודי מבוגר, מבוגר, נראה ממש מבוגר. הוא אומר לו, מה זה מניין? הוא אומר לו, תסלח לי, שאני שואל, אל תיפגע, אתה יהודי? הוא אומר לו, בטח שאני יהודי, למה אתה שואל? הוא אומר לו, מה, אתה לא יודע מה זה מניין? הוא אומר לו, לא. הוא אומר לו, בית כנסת, 10 אנשים צריך בשביל להגיד קדיש. קדושה, לקדש את השם, יתגדל ויתקדש. הוא אומר לו, הבנתי. בסדר, כאילו, אין בעיה. הוא אומר לו, מה אין בעיה? כמה זמן זה? אמר לו, רבע שעה 20 דקות. מה צריך לעשות, הוא אומר לו. אתה לא עושה כלום, אתה יושב בתוך בית כנסת, אתה שומע את האנשים עונים אמן, תענה אמן. ברוך הוא ברוך שמו, תגיד ברוך הוא ברוך שמו, אל תתפלל כלום, תשב רק זהו, תצטרף אלינו. הוא אומר לו, אין לי בעיה, טוב, בוא, הפרות פה יסתדרו לבד 20 דקות.
בוא נלך. נתן לו יד, לקח אותו. הם הולכים לאן? כיוון בית כנסת, נכנסים. איך שהם נכנסים, הרב משה עושה לאחד המתפללים שם, יאללה, יאללה, אשר שבתך, הנה, יש פה עשירי, אשר שבתך, עוד הלוח הסלע, שרב שקח לו, הוא מתחיל. 15-20 שניות, תוך כדי המזמור, נכנס עוד בן אדם דתי עם כיפה על הראש לבית כנסת. כמה הם בתוך עכשיו? 11 אנשים. אז הוא עם הקסקט, עם הברמודה, מסתכל, רואה, יש פה 11 אנשים, ומה הוא צריך, הוא אמר לו, למניין, 10 אנשים. אז הוא הולך למשגיח, הוא אומר לו, יש פה עוד מישהו נכנס, אתם עדיין צריכים אותי או שאני יכול ללכת? אז הוא מסכן אמר לו, תראה, אתה יכול להישאר, זה לא עכשיו, אי אפשר יותר מהעשרה, אבל אם אתה רוצה, אתה לא יכול להישאר, כאילו. יש פה 10, תודה רבה. אמר לו, טוב, לא, הפרות, אתה מבין, הפרות. אמר לו, טוב, תודה רבה, הלך. לא ענה, אמן, לא ברוך הוא, ברוך שמו, לא היה במניין, כלום. היה שם 20 שניות באשרי יושבי ביתך, סתם התיישב שם. תראה מה זה אשרי יושבי ביתך, אתה יושב פה דקה אחת, אשריך, רק לשבת. כמה שנים חולפות להן, זה הרב משה המשגיח, עזב את העבודה במושב שורש, הלך לכמה מקומות, חזר לבני ברק. 10 שנים מהסיפור שלו במושב שורש, הוא עולה לישון. בלילה הוא חולם חלום, מי בא לו בחלום? הוא רואה בחור עם קסקט, ברמודה וסנדלי שורש. מחזיק שקית עם עגבניות. מה זה? מי אתה? הוא אומר לו, הרב משה, אתה זוכר אותי? זוכר אותי? הוא אומר לו, מי אתה? הוא אומר לו, אני, זה איציק מהמושב שורש. אתה היית משגיח כשרות, אתה קראת לי, אתה פה וזה, אני איתך, איתו, זה, ומניין. אומר לו, איזה מניין, מה אתה מדבר? הוא לא מצליח להבין מה הוא רוצה ממנו. עד שהוא הסביר לו בחלום מי הוא, הוא אומר לו, בטח, אני זוכר. בוא נע, מה אתה בא לי בחלום? כאילו, איפה אתה? הוא אומר לו, תדע לך, כבוד הרב, אני כבר חודש לא נמצא בעולם שלך. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? הוא אומר לו, זאת אומרת שאני מת. לפני חודש נפטרתי מן העולם. הוא החזיק את הראש, מה? מה, אתה לא פה? הוא אומר לו, לא, אז איך באת לי בחלום? זה צריך להיות צדיק כדי להגיע בחלום. בוא נע, אני ראיתי אותך, לא יודעת, זה מניין. הוא אומר לו, הרב, באתי בשביל שני דברים. תקשיבו אותו מה הוא אומר לו. דבר ראשון, באתי כדי להסביר לך וללמד אותך, שתזכה את הרבים ותאמר להם. אם כבודו זוכר, נכנסתי להצטרף למניין, אבל לא זכיתי להיות בסוף במניין. לא עניתי אמן ולא כלום. אומר לו, אני זוכר, יצאת, באת אליי, אמרת לי, יש עוד מישהו. זוכר, זה היה, אתה היית מיוחד כזה. הוא אומר לו, נכון, יצאתי. הוא אומר לו, תדע לך, כבוד הרב, רק בזכות זה, שאני לא רגיל לקיים את הדבר הזה. אני לא יודע מה זה מניין. ועצרתי את עצמי מהמשך העבודה, בלמתי והלכתי עכשיו איתך, נעניתי לך לקיים מניין. להצטרף למניין, לקיים מצווה. לא קיימתי בפועל כלום. בשמיים העריכו את זה מאוד מאוד. מאוד מאוד מעריכים את זה בשמיים. עד כדי כך שמקלים לי בהרבה עונשים, רק בגלל הרצון להיכנס לבית הכנסת, תקשיבו טוב, וזיקו אותי בזכות זה, לבוא אליך בחלום, כי הבן שלי חודש לא עושה עליי קדיש. לא גידלתי אותו באבונותיי על תורה מצוות. הוא גר בירושלים, ברחוב ככה, קוראים לו ככה, ככה וככה. עוד משהו, כדי שהוא יאמת את הסיפור והוא יאמין לך, יש כמה דברים שרק בני לבנו אנחנו יודעים. אז זה א', ב' וג'. בבקשה ממך, כבוד הרב, כמו שאני באתי ועזרתי לך, תעזור לי גם. אומר אותו משגיח כשרות משה, רבי משה, נסעתי לירושלים, קמתי עם סמרמורות, נסעתי לירושלים, חיפשתי את הילד, אותו רחוב, דפקתי בדלת, הוא פתח לי! התחלתי לדבר איתו, הילד התחיל לפקוט, הוא אומר לו, אכן, אני לא אומר קדיש על אבא. הוא אומר, הייתי בהלם, ואותו יום הבנתי מה זה כוח של בן אדם שיש לו רצון. פרשה האחרונה, פרשת קורח. קורח בא עם 250 ראשי סנהדראות, אנשים גדולי תורה. חולקים על אדון הנביאים, משה רבנו זכותו תגן על כולנו. אומרים לו שהוא ממציא חזה שלום דברים, וכל מה שהוא אומר זה מי שקרוב לצלחת. לא נכנס איתכם לסיפור הארוך. משה, כואב לו, אתם מדברים לא עליי, אתם מדברים על השם, על התורה אתם מדברים. כל החולק על רבו כחולק על השכינה. אבל אתם לא מדברים עליי. לא, אתה ככה ואתה ככה. אמר להם, יודעים מה? כל עם ישראל אתם מפילים אותם באמונה עכשיו. אני אעשה איתכם מהלך. אם אני בדיתי דברים מליבי, אתם תמותו כמו אחד האדם, מיטות רגילות. אבל אם כל מה שהוצאתי מהפה, הכל זה מהשם יתברך, תהיה עכשיו מיטה לכם ולכל מי שאיתכם, שלא הייתה עדיין בעולם.
שהאדמה תפתח את הפה ותבלע אתכם ואת כל אשר לכם וחיים שאולה תרדו. איך שסיים משה רבנו לדבר, מה קרה? פצתה אדמה את פיה, עשתה שהכל נהיה בדברו, ובלעה אותם. יופה. שימו לב טוב מה קורה פה. לקורח היו שלושה ילדים שהיו איתו ביחד, באו לחלוק על משה רבנו. אסיר, אלקנה ואבי אסף, שלושה ילדים לקורח היו איתו. שלושה ילדים הללו עומדים ליד קורח. איך שהאדמה נפתחת? מה היה מתחתם? שאול, גיהנום! הם באים לי פה למטה, אש, הם לא יכולים לדבר. בלב שלהם הם אמרו, בלב הם אמרו, בלב, בלב, בראש. יא אללה, רק היינו יכולים לעשות תשובה. הם רק חשבו, הם רק עיררו, הם לא אמרו. אומר המדרש, אומר את הגמרא בסנהדרין, השם יתברך אמר להם, מה? אתם רציתם לעשות תשובה? אם הייתה לכם הזדמנות? העמיד להם בדיוק בכניסה למטה, בירידה לגיהנום, שלושה עמודים. לאלקנה, אבי אסף ואסיר. הם נתפסו על העמודים, הם לא נפלו לגיהנום. והקדוש ברוך הוא הוציא אותם לחיים טובים מול שלום. שואלים חזה למה? אומרים רבותינו הקדושים, כי הם עיררו תשובה בדקה ה-96, זמן פציעות. רגע לפני, תקיעות שופר בראש השנה, שהשם חותם את הדין לכל גבר, כל אישה, כל בריאה בעולם, כולם עוברים לפניו כבני מרון. רגע לפני שתוקעים בשופר, איזה מזמור קוראים? למנצח לבני קורח מזמור, כל עמים תיקו חפרי ולאלוהים בכל רינה. רגע, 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 שנייה, שאני רוצה להבין את המזמור של דוד המלך. מה כתוב? למנצח לבני קורח מזמור, אתה מזכיר לי ביום הדין, בראש השנה, רגע לפני תקיעות שופר, את מי? הילדים של קורח? תשמע, אחרי הכל טוב, היה להם ערעור תשובה, אבל על מי הם חלקו? חלקו על מי? על אדון הנביאים! אתה שם לי אותם רגע לפני הדין? אומר בורא עולם, גם אם לא השתנית, גם אם אתה רשע ואתה לא מצליח לחזור בתשובה, תזכור שהיו את הילדים של מי? של קורח. רגע לפני שהם נופלים! מה קרה להם בלב? ערערו תשובה. הערעור הזה עזר להם, הוציא אותם ממוות לחיים. אתם מבינים מה זה חבר'ה או לא מבינים? אתם איתי או לא איתי? איתי? כי היית משגב לי, ומנוס ביום צר לי. אומר הקדוש ברוך הוא, אני, תפתח בי. דוד המלך, מזמור י' ג' אומר, עד אנה השם תשכחני נצח. עד אנה שית עצות בנפשי יגון בלבבי, בורא עולם, אתה רוצה לשכוח אותי עד מתי? אני לא יכול עם יצרה. ככה דוד צועק בתהילים, מזמור י' ג', תפתחו. אבל בסוף המזמור מה אומר? בסוף המזמור? ואני בחסדך בטחתי, יגל לי בישועתך. אשיר אל אדוני, כי גמל עליי. אומר דוד המלך, אני לא מצליח, אבל אתה יודע מה השם, אני אמשיך לרצות, כי אתה איתי. אתה איתי, אני הבן שלך, אתה לא תשאיר אותי לבד. אז אני ממשיך לרצות. אדם רשע, אומרת הגמרא, רשע גמור. רשע עבריין, כולם יודעים. הוא הולך במדרכה, אתה עובר למדרכה השנייה מהפחד. בא לי אישה, אומר לה, בואי תתחתני איתי, כי אני צדיק גמור. אומרת הגמרא היא מקודשת. איך מקודשת? הבן אדם רשע גמור, אומר לה, אני צדיק, היא מקודשת? אומרת הגמרא, שמא ירר תשובה בראשו. אולי פעם אחת בחיים שלו אמר, אולי נשמור שבת, אולי אני אשים צניעות, אולי אני אשמור את הברית, אולי, אולי, אולי. רק על האולי הזה, זה מזכה אותו בשמיים, על ערעור תשובה. כבר להיות צדיק. אז נכון שהתכלית היא לא רק רצונות, זה מעשים. אבל מי שכבר כלוא עם יצרה, הוא עזוק, באזיקים של יצרה. אתה לא מפסיק לרצות. עד כדי כך, אחים יקרים ואחיות יקרות, בבקשה ממכם טלפונים על שקט, אני רוצה לספר לכם סיפור. חשוב מאוד, שלא יפריעו עכשיו טלפונים. עד כדי כך, כוח של רצון חבר'ה, תקשיבו טוב טוב מה אני אומר לכם. אומר חכם מנחם מנשה שהיה ראש ללמד וף צדיקים, 36 צדיקים בדור שהיו, הוא היה הראש שלהם. ראש של כל הדור. חכם מנחם מנשה. קדוש עליון, איש אלוקים. ספר אהבת חיים. אומר הרב הקדוש, כשבן אדם יש לו רצון אמיתי או אישה, תקשיבו טוב נשים, זה סיפור יותר על אישה. אבל זה כל גבר, כל אישה, כל יהודי בישראל. כשיש לגבר או אישה רצון אמיתי לקיים מצווה, אומר הרב, ואין יד טבעו משגת, הוא לא יכול. אין באפשרות, אין טבע יכול לעזור לו. אומר הרב, אם צריך ומן השמיים מבינים שצריך,
מורידים לו צדיקים או צדיקות מן השמיים, בלבוש של אנשים רגילים, לעזור לבן אדם לקיים את המצווה. מהעולם העליון. ואז הוא מספר סיפור. תקשיבו טוב טוב מה זה רצון של אישה. לפני אולי 400-500 שנה, זוג, בחוץ לארץ, היו אנשים רחוקים מיהדות. האישה בדרך לא דרך הכירה איזה רבנית, התחילה להתקרב ליהדות, בעלה נשאר רחוק והיא מתקרבת. אמרה לרבנית, תקשיבי, גברת יקרה, את ברוך השם מתחזקת, לומדת, בעלך לא אשם בזה. מה זאת אומרת לא אשם? לא תלכי לבית פתאום, תעשה קידוש, שמור שבת, מה אתה כופר? אתה יודע, היום יש כזה סטייל, בן אדם חוזר בתשובה, כולם נהיים כופרים מולו, במשפחה פתאום. הדריכה אותה רבנית שכל, בעלך הוא צדיק, וכמו שהשם ריחם עלייך וחזרת בתשובה, גם בעלך בעזרת השם יחזור בתשובה. את לא מדברת איתו על שום מצווה, רק על מצווה אחת שאת חייב לדבר איתו עליו. מה? טהרת משפחה. זו מצווה יחידה שאת חייבת לדבר עם בעלך עליה. כי אין ברירה, זה שניכם. וכמובן אמרה לה, תצטרכי להתפלל חזק לפני. לבקש מבורא עולם סייעתא דשמיא שהוא יסכים. אני אדריך אותך מה להגיד בנועם, בזמן טוב, שהוא ככה בראש טוב ושמח. כי זו מצווה שהיא היסוד והשורש של המשפחה. ומעידך, אם חס ושלום נופלים בה, נגמר הסיפור. יהודי, השבוע ישבתי איתו ממש, יצאתי משיעור בסדרות, אומר לי הרב, אני רוצה לשמור טהרת משפחה, אני נופל עם אשתי שבע נקיים, מסכן הבן אדם. אני רוצה הרב, בא לי בוכה, אני נופל בשבע נקיים, לא מצליח, נופל, שלוש, ארבע, נופל. היא אמרה לה, תקשיבי גברת, את הולכת לבעלך, אומרת לו א' ב' ג' ד' ה'. לימדה אותה כמובן את כל ההלכות, מה היא צריכה, מה היא צריכה להגיד לבעלה. תפסה איזה זמן טוב, עשתה לו איזה נס על חלב, מוקצף ככה, אתה יודע, עם קצפת. איזה עוגת שי של הכיפק. שמה לו, ואז תוך כדי, בעלי היקר, תדע לך, אתה צדיק, שם יברך אותך, איך, מה זכיתי, עשיתי, איזה מצווה עשיתי שקיבלתי אותך, תגיד לי, איזה מצווה. איזה עבירה עשית שקיבלת אותי, תגיד לי. הוא לא מבין את המחמאות, מה קורה פה? מה אתה אומר? תשמע, בעלי, אתה יודע, מעולם לא דיברתי איתך על שום מצווה, אתה יודע, לא תפילין, לא שבת, אל תעשה, תעשה מה שאתה רוצה, אני לא קופה כלום, לא מדברת. אמר לה, נכון, את באמת אישה, באמת צדיקה, באמת צדיקה. היא אומרת לו, אבל בעלי, יש רק איזה משהו אחד קטן, שאתה יודע, אם תוכל, אתה יודע, ככה לזרום איתי במצווה הזאת, כי זאת, זה היסוד שלנו, של הבית. אומר לה, מה המצווה? הוא נראה אם אני יכול. והיא אומרת לו, טהרת המשפחה. אומר לה, מה זה אומר? היא אומרת לו, תזווה, תראה, בזמן שאתה יודע, אשתך עם דמים ו... אנחנו לא יכולים, אתה יודע, להיות ביחד, ויש כמה הלכות, לא להעביר מיד ליד וכו'. אמר לה, שטויות, נו מה, בסדר, גם ככה אנחנו עושים את זה. אומרת לו, לא, זה לא פה נגמר. אחרי שנגמרים הדמים, יש עוד שבעה ימים נקיים. אמר לה, וואו, זה הרבה ימים, זה מה? זה יהיה קשה, לא? היא אומרת לו, תראה, אבל זה שווה בעלי, זה שווה. אתה לא יודע איזה דבר, איזה... דליקה אותו. אמר לה, תראי, אני... היא אומרת לו, תקשיב, נעשה דף. שבעה נקיים, היום שאני תובלת, אני מסמן אתך, היום אני תובלת, יהיה, חבל על הזמן, אל תדאג. מה אתה אומר בעלי? תראי, אני בעלה, זה ישמח אותך כאילו? אני מוכן להשתדל בשבילך, כאילו, אני באמת, אני רואה שאת ממש צדיקה, וכאילו, באמת לו, כן, זה מאוד ישמח אותי. אמר לה, טוב, יאללה, יאללה, אני מוכן. באמת, חיים שלי, אתה יודע, קופץ לה, בנני, שמחה. טוב, הבחורה הזאת הייתה לה קבלה בידיים שלה, שהיא קיבלה על עצמה. היא הולכת להתפלל מנחה בבית כנסת, בין מנחה לערבית בדרך כלל, מה יש? שיעור תורה, וערבית. אישה לא חייבת להתפלל במניין, ולא ללמוד תורה בבית כנסת, כן? אבל זה היא קיבלה על עצמה. מנחה, שיעור תורה וערבית, קבלה, שהיא לא עוזבת אותה, טיק, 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 לא משנה מה קורה. באחד הימים שהיא בדרך לבית הכנסת, נפל הלל דבילה. כמובן, בעלה יודע שהיום היא תובלת, היא עם עתיק, קוסמטיקה, כל העניינים, אגבות, אתה יודע, כל הדברים. מגיעה לבית הכנסת מוכנה, שמה באירופה, היה אולי מקווה אחד, אולי, במקרה הכי הכי טוב, זה אולי שניים, אבל מה העניין שהיה שמה אז באירופה? שעה אחרי השקיעה, אישה לא מגיעה, סגור המקווה. יש שומר בחוץ, אתה רואה את השומר בחוץ, מה אתה מבין? אין מקווה, היו שמים שומר שישמור שגויים לא יהרסו את המקווה של היהודים. הבחורה הזאת נמצאת מנחה, סיימה ברוך השם, התחילה דרשה של הרב, רבע שעה מקסימום, ואז ערבית, 20 דקות.
הרב 20 דקות דורש, לא מסיים. 25 דקות, לא מסיים. חצי שעה, לא מסיים את הדרשה. היא אומרת לעצמה, מה אני עושה? מתחילה, אתה יודע, להתלבט. לעזוב פה את העניינים וללכת מהר, לדבול במקווה ונגמר הסיפור ואין מה לעשות, זו הית לעשות לשם. או לא, שומר מצווה לא ידע דבר רע. אני אשאר פה, אני אקיים את המצוות, את הקבלה שלי, לא זזה מהקבלות, ואחרי זה אני אלך, השם לא יפגע בי. החליטה, קבלה זו קבלה, אני נשארת פה. נשארה, תקשיבו טוב. מנחה, שיעור תורה ערבית, סיימה ערבית, רצה, הגיעה לכיוון המקווה, עד שהגיעה למקווה היא רואה את השומר בחוץ. מה זה אומר? סגור, גברת. היא מתחילה לבכות, אוי ואבוי, מה אני אעשה, בורא עולם? איך אני אלך לבית, אבל בורא עולם עשיתי רק מצווה, למה ככה? השתבח שמך לעד, אבל איך אני אחזור? אני רוצה לשמור את הרד משפחה, אני חוזרת, נגמר בעלי, מה יודע שעכשיו? טבלתי, מה אני אגיד לו? פתאום עוד יום, עוד, נגמר, בעלי אלו, זהו, הוא רק עשה מצווה בשבילי, נגמר הסיפור, היפוליטי. אני נופלת, חד שלום קראת, כל השפע הולך למקום אחר, לא רוצה בורא עולם. עכשיו מי יעזור לך? זהו, סגור, מותק, נגמר. היא בוכה, לא יודעת לו מה לעשות, לחזור לבית, נגמר לעשרת. היא מחליטה לחזור לבית הכנסת, אולי הרב ייתן לה איזה עצה שם, רבנית, אולי יש מישהו שם. מגיעה לבית הכנסת בחזרה, עולה במדרגות, סגור. היא עומדת מול בית הכנסת ובוכה לבורא עולם, ריבונו של עולם, מה אני עושה, מה אני עושה? תעזור לי בבקשה, אני לא רוצה להיכשל איתו. אני לא רוצה להיכשל, בורא עולם, אתה מכיר, אתה רואה את הלב הטהור שלי, שאני רוצה לקיים את המצווה הזו. תוך כדי שהיא בוכה ומרימה עיניים לשמיים בדמעות, עוצרת איזה כרכרה לידה שם, איזה אודי טיטי קטנה של פעם, פתאום איזה מבוגר צועק לה, גברת, גברת, היא מסתובבת, כן, איפה יש כאן מקווה? מסתכלת עליו, מקווה. אשתי פשוט מאחורה, מסתכלת אחורה, היא רואה איזה מישהי, היא בת 222 נראית. היא רואה רק את הפנים שלה, ממש נראית מבוגרת, אבל אור ויופי מהפנים שלה, שהיא לא ראתה דבר כזה. וגם הבן אדם מקדימה נראה מבוגר מאוד. אחים יקרים, תקשיבו טוב מה קורה פה. היא אומרת להם, יש מקווה, אבל המקווה סגור. אז המבוגרת מאחורה אומרת, המקווה לא סגור, אל תדאגי, רק תראי לנו איפה הוא. אל תדאגי, בואי, אנחנו יהודים, גם את יהודיה, תיכנסי, בואי, תראי לנו איפה. היא קודם כל לא מבינה איך הגיוני שהזוג המבוגר הזה צריכי מקווה, בדיוק מה שהיא צריכה. אז היא שואלת, למה אתם צריכים מקווה? את נראית בת 250, את, מה את צריכה מקווה? נגמר אדמים מזמן. ואז היא אומרת לה, הרופאים אמרו לדבול במים חיים. מים שיורדים מהשמיים, לדבול. לא באמבטיה. אמרו, טוב, אני אקח אותך, אבל המקווה סגור. אמרו לה, אל תדאגי, בואי. היא נכנסת מאחורה, ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה. ואומרת, מגיעים, היא אומרת להם, אתם רואים, השומר בחוץ, זה אומר שסגור. אומר לה, המבוגר מקדימה, המקווה יהיה סדר, תכף הוא ייפתח. יורד עם המקל, אתה יודע, טיק, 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 מתקרב אליו שם, מקדימה. היא לא רואה, היא לא שומעת מה הוא אומר לו, אבל היא רק רואה מה הוא עושה. המבוגר מכניס את היד לכיס, מוציא סטפה של כסף, שעל זה שלמה המלך אמר, הכסף יענה את הכל. הוא קנה גם, הוא קונה גם את השומר. הוא אומר לשומר כך, והשומר אומר לו, אדוני, גם אתה יכול לדבול אם אתה רוצה, בבקשה. אומר לו, אני לא צריך, אשתי. הוא חוזר כאן חזרה, מבוגר לאודי טיטי הקטנה שם, אומר לה, אשתי היקרה, את יכולה לדבול במקווה. הצעירה הזאת היא רועדת. המבוגרת פונה אליה, אומרת לה, אני מפחדת לדבול לבד, אולי תבואי תדבלי איתי ביחד. היא מתחילה לבכות, היא אומרת, למה את בוכה? היא אומרת לה, אני לא מאמינה, תראי את הסכין שלי. היא אומרת לה, מה קרה? אני אמורה לדבול היום, זה פשוט השגחה פרטית, מאיפה באתם? אני תודה, תודה. הכל בסדר, עזבי עכשיו, אל תבכי, בוא נדבול, אחר כך נדבר. תודי לשם, אנחנו רק שליחים, הכל מקרה, הכל השגחה פרטית, אנחנו בובות. היא זאת כאילו מרידה מעצמת הזכויות ולשם. הן הולכות טובות, כל הדרך חוזרת בוכה, היא לא מאמינה. מה קורה פה? זה משהו אלוקי, מאיפה בא? אתם לא מהעיירה שלנו, אני לא מכירה אתכם. אל תדאגי, תראי מה זה השגחה, איך השם אוהב אותך. כנראה את אוהבת את השם, והשם עזר לך. כל הדרך, בדרך, תודה. הם אומרים לה, טוב, בואי, בואי, נעלה לכרכרה, ניקח אותך לבית. מאוחר מאוד, מה את עושה בלילה ככה מאוחר, זה מסוכן. לוקחים אותה לכיוון הבית שלה, וכל הדרך היא מברכת אותם, את האישה ואת הגבר, המבוגרים, שתאריכו ימים ושנים, השם יברך אתכם, תודה רבה, תהיו בריאים. מה השמות שלכם, אני רוצה לקרוא לכם תהילים, לא, כל החיים אני אודה לכם. והמבוגרת, הכל בסדר, והמבוגר, הכל בסדר, הכל בסדר. מגיעים לכיוון הבית שלה,
עוצרים, יורדת, ממש, אני לא נעים לי, אני רוצה להודות לכם, תודה רבה, אתם, זה פשוט נס. מה השמות שלכם? אני רוצה לברך אתכם. ואז המבוגר פונה אליה, אומר לה, מרים. אומרת לו, מרים, איך תודה את השם שלי? תדעי לך, שהדמעות שלך הגיעו עד כיסא הכבוד, והרצון שלך לקיים את מצוות טהרת המשפחה בכל הלב והנשמה, הגיע לכל העליונים ועשה רעידת אדמה בשמיים, לא רעידת אדמה בארץ, בשמיים. ומרוב הכיסופים שלך לקיים את המצווה, האמיתיים, הקדוש ברוך הוא החליט להוריד אותי, אברהם אבינו, ואת אשתי שרה אמנו, לעזור לך לטבול במקווה. היא עומדת מולם ומתחילה לבכות. שרה מאחורה אומרת לה, אל תבכי ביתי, מנגדת את הדמעה, אומרת לה, תיסי, תלכי לבית, עד כאן את יכולה לראות. תלכי לבית, הכל בסדר, אנחנו גאים בך. מסתובבי. היא לא מאמינה, היא לא מאמינה, היא רועדת. נותנת לה חיבוק, היא מסתובבת, באה ללכת, מסתובבת חזרה, כרכרה נעלמת. היא נכנסת לבית, בעלה עוד לא הגיע. היא אמרה לה את זה לפני כן, שרה, אל תדאגי, בעלך עוד לא הגיע. נכנסת לבית, אחרי כן בעלה הגיע, הקימו את המצווה, בלילה, שרה אמנו באה לה בחלום, אומרת לה, מרים, ביתי היקרה, תדעי לך שאני גאה בך, על כך שאת הולכת להתפלל במניין, גם מנחה, גם ערבית וגם בדרך שיעור תורה, שאת לא חייבת. אני גאה בך על זה, ועל זה שאת מוסרת נפש, על המצוות של הקדוש ברוך הוא, בעיקר על טהרת המשפחה. ויש לך כל כך הרבה רצונות להתקרב לשם. כשאת תצאי מן העולם הזה, אני אמתין לך. איך עובר דוד המלך? למנצח לבני קורח מזמור. כי היעל תהרוג אל אפי כמים. כן, נפשי תהרוג אליך אלוהים. למנצח, זה המנצח לבני קורח. מה לבני קורח? כי היעל תהרוג אל אפי כמים. רוצים אותך השם, וכבר זהו, לורדים לגנום. לא יורדים, אל תדאג, אני מוציא אותך. שולף אותך. לכן אומר בעל התניא הקדוש, מה הדבר היחיד שמונע מאיתנו לקבל את האור הגדול של השם? אתם יודעים מה הדבר? מה הדבר שמונע מאיתנו לקבל את האור? אה? כל השיעור. רצה. אומר בעל התניא, אין מונע לנו מדביקות הנפש בייחודו ואורו יתברך. אתה יכול לחיות באורות כל החיים. מה מונע אבל ממך את זה? אלא הרצון. הרצון, הכיסופים. לא רוצה מספיק להיות צנועה. איך אמר לי איזה יהודי, אחד בנתניה, תקשיבו טוב. הוא אומר לי, הרב, באמת, אני לא יודע מה לעשות, קשה לי עם הסיגריות בשבת, אני לא מצליח לשמור שבת, רק בגלל הסיגריות. עכשיו אני חושב, מה אני עונה לו? פתאום נזכרתי שיום כיפור נפל בשבת, שעברה. הוא בא לי בדיוק שבוע אחרי כיפור. אמרתי לו, רגע, רגע, אתה בכיפור האחרון שמרת? הוא אומר לי, ברור. אמרתי לו, ישנת סיגריות? אמר לי, מה פתאום, כיפור. אמרתי לו, רגע, כיפור נפל בשבת, איך שמרת שבת? ואז הוא הסתכל עליי, אומר לי, וואלה, לא, וואלה, לא שמתי לב. אמרתי לו, תראה מה זה, בגלל שיום כיפור, יום כיפור, מה אתה עושה? אין, מה אין דבר כזה, אני שומר. אתה הצלחת להיות בלי סיגריות. אבל כשמגיע השבת, אתה לא כל כך מייחס לחשיבות, ואתה לא יודע ששבת היא יותר גבוהה מכיפור. רק בגלל שזה בא תדיר כל שבוע, אז מה אתה אומר? בסדר, כל שבוע, נו יאללה. אדם לא מעריך את המצוות שהן תדיריות, כי הוא חושב שהן קלות. אין מצווה קלה, אין דבר כזה קלה. הווה זהיר במצווה קלה כבחמורה. שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. אין אתה יודע. איך האדמור מקליב אמר? אישה שתוסיף על עצמה, הוא עמד מאחרי ארון קודש ואמר, יש פה ספר תורה. אני אחרי 120 שנה, ככה הוא אמר. הוא נראה לי היה בשואה אם אני לא טועה. הוא היה במחנה השמדה, באושוויץ. הוא אמר, מי שישאל אתכם איפה אלוקים היה בשואה, תביאו אותו אליי, אני אגיד להם, הוא היה בגדרות של אושוויץ. ככה הוא אמר. הוא אומר, הוא עמד בכנס של נשים ואמר, יש לי ספר תורה מאחריי. אני עד, יהיה עד שלכם, ככה הוא אמר. אחרי 120 שנה, של כל בת ישראל. אם היא תוסיף על עצמה חתיכת בד אחת קטנה על הגוף שלה יותר ממה שהיא רגילה, למעלה בשמיים ישימו את כל העבירות שלה מול חתיכת הבד שהיא הוסיפה בברך כדי שלא יראו את הרגל, זה יכריע את כל העבירות. ואני עד שלכם על זה, ככה הוא אמר. הוא ניצול שואה היה, זה לא משחק. זה אמר את זה? האדמור מקליב. מי מהגברים פה
אין לו ציצית, בגלל שיש לי צומצם, עומדים להיגמר לי כל הציציות, ברוך השם, משתבח שמה עם ישראל, אוהבים ציציות. מי אין לו פה ציצית? אין לו ציצית בכלל, לא בבית ולא פה. אני אתן לו עכשיו, אבל בתנאי, שהציצית הזו תהיה עליו 40 יום, הוא לא חייב לשים אותה 40 יום בלילה, 40 יום ביום, אם הוא מחבס אותה, אז הוא מחבס אותה, הוא לא חייב עכשיו לשים את 40 יום רצוף, כי הוא לא יכול, צריך לחבס אותה. אבל הוא יודע, עכשיו אני לוקח אותה 40 יום. מי רוצה בעזרת השם? הנה היהודי היקר הזה, מגיע לו מחיאות כפיים. גם שם. או, איי, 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 או, איי, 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 הקדוש ברוך הוא. מי פה רוצה? עם אותך, הקדוש. אני ברכה. איזה טוב השם, איזה טוב השם. תודה רבה לך, השם יתברך, שזכינו להיות יהודים. מי עוד רוצה? חזק וברוך. מי עוד? תגמרו לי אותם, בבקשה ממכם, אני רוצה לחזור לבית עם שקית ריקה. מי עוד? הנה עוד יהודי. מי פה מצד ימין, מהטריבונה של ה... של מכבי חיפה? רבנו שג בקול גדול, אין שום יאוש, אין שום יאוש, אין שום יאוש. מי עוד רוצה? הנה עוד יהודי, תן לו. ממש עוד שתיים נשאר לנו. מי מרים? נו? מי עוד רוצה אחרון? יש לו, תחזיר. הנה זה פה רוצה. אתה רוצה פה מאחורה, זה? זה רוצה, תראה אם... לא, יש לך? יש לך. מי רוצה ואין לו? בוא לפה. הנה הוא יביא לך. יש לך? אז הנה, תן לפה לצדיק הזה. נגמר לי כפרה, השם ישמח אתכם, ייתן לכם ברכה. איי, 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 חבל שאין לי עוד. הנה, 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 קח ממנו. הנה, הגיעו עוד! מגיע ס... מצווה גדולה להיות ושמחה להיות ושמחה תמיד. מצווה גדולה. מי רצה? בואו, בואו, תתקרבו, אני רוצה להעיף ראשים. מצווה גדולה להיות. שם יש עוד. שם יש עוד? טוב מאוד, מה לכבר רק. הנה עוד יהודי יקר שם. שם בסוף, הנה אתה. בוא. מי עוד פה? ראיתי יד. אתה פה באמצע? כך, מאחורה? מי זירים שם את היד מאחורה? שם, שם. הנה, זוז רגע דוד. כך, זהר על הראש. תן לו שמה. חזק. איך הוא הוריד לנו את הציציות מהשמיים? שמתם לב? טוב, אני רוצה... טוב. בטח עוד, נשמה, מה אתה דואג? חכה, עכשיו אנשים, מגיע גם לאנשים קבלה. מי מהבנות בעזרת השם מוכנה? לפני שאני אברך את הגברים, אני אעשה ברכה כללית אחרי זה לגברים, כל מי שקיבל ולבנות. מי מהבנות מוכנה בעזרת השם? לקבל על עצמה שבועיים הקרובים? שבועיים הקרובים חצאית שעוברת את הברך? שבועיים. ורגע צדיק, רגע, תכף תחליף אותי, תגיד להם מה שאתה רוצה. רגע, אתה שומר שבת? אתה. אתה לומד כל יום תורה? שומר ברית? שומר? עזוב אותם, אתה שומר? כן? למעלה אנשים, שבועיים חצאית עוברת הברך וחולצה עוברת את המרפק, פה מגיעה לפחות לפה. מי מוכנה מהבנות? ישר הלכתי על האחי, כאילו נגמר. יש מישהי כזאת למעלה? גם בחוץ, יש בחוץ, הבנתי, מקרן, נכון? איך אני אשמע אבל? יש מישהי כזאת? כן? מגיע מחיאות כפיים. עוז ועד האר לבושה ואתי שחק ליום אחרון. עוז עד האר לבושה. מי עוד מהבנות? מי עוד מהבנות מרים היד?
טוב, אני חוזר לבנים. אני עומד לסיים, עשיו איתי קשובים רבותיי. מי מהגברים? חצאית לגברים? מי מהגברים פה? בעזרת השם יתברך, ב-30 יום הקרובים קבל על עצמו שמירת הברית מהגברים. 30 יום. הנה הראשון. מי עוד? שתיים, שלוש. מי עוד? חזק. טוב מאוד. דוד מלך ישראל חי וקיים. דוד מלך חי וקיים. דוד מלך. לפני שאני מברך, אני עובר עוד הפעם לנשים. נעשה עכשיו קבלה גם לנשים, גם לא, לנשים עכשיו. מי מהבנות מוכנה עכשיו? נברך אותה עכשיו חזק, את הבנות. להיכנס לאינסטגרם שלה ולפייסבוק, ולמחוק משם את כל התמונות הלא צנועות, לא בארכיון, למחוק לגמרי. וגם בטיק טוק למחוק את הסרטונים האלה, שלא טובים. הנה, מגיע להם מחיאות כפיים לבנות פה למעלה, איזה צדיקות, איי, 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 איי. תכף אני מברך את הבנות. חבר'ה, יש פה בריכה עירונית? אם יש פה, יש פה חוף ים קרוב? לא. איפה אתם הולכים? אה? מה, את חיפה נוסעים מאפולה? דבריה, כמה זמן זה? אז אם מישהו רוצה חוף, הוא הולך לשם? טוב, חודשיים הקרובים, מי גבר או אישה? חודשיים לא נכנסים לחוף ים מעורב ולא לבריכה מעורבת. חודשיים הקרובים. דרך אגב, אנחנו בחודש תמוז. תמוז? זמני תשובה ממשמשים ובאים. עוד מעט אלול, תמוז אב אלול. מה אתה אומר? ככה, זה מהלך אחר, אתה לא מכיר אותי. יש פה מישהו כזה או מישהי? הנה הראשון, מגיע למחיאות כפיים. מי עוד? מה קורה עם אנשים? מה, כולם בבריכות? יופי, כל הכבוד. מה, אנשים? הרבה נשים ברוך השם. מה עם הגברים? טוב, לפני שאני מברך, אני עושה עוד שתי קבלות האחרונות. מי לא שומר שבת? השבת הקרובה, פרשת חוקת, זאת חוקת התורה. אומר אור החיים, כל התורה כלולה בה. את השבת הזו ימסור נפש ישמור, או את ימסור נפש. כל הכבוד, מגיע מחיאות כפיים, חזק. כי יש מרה שבת, אלי שמרני, אותי לעולמי. קבלה אחרונה לגברים. מי מהגברים לא מניח תפילין כל יום, יעשה לעצמו תזכורת 40 יום תפילין. שמע ישראל עם התפילין. חזק, מי עוד? טוב מאוד, מי עוד? הלאה, עוד, תפילין, תפילין כל יום, 40 יום שעון מעורר, שמע ישראל. חזק. טוב מאוד. אני אברך את הגברים ואחר כך את הנשים. מי שמאדוני מברך מתי עבודה, מי שברך אבותינו. יברך את כל הגברים היקרים שקיבלו על עצמם קבלות, שהקדוש ברוך הוא יגזור עליכם גזרות טובות. יפתח לכם אוצרו הטוב. פרנסה בשפע. זיווגים הגונים. כל אשר תפנו תשכילו ותצליחו. כן, ירצון אומר? אמן. איש שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אמותינו, יברך את הנשים שקיבלו על עצמם קבלות, שבזכות כל הקבלות שלכם, הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם, את כל הבנות הרווקות, זיווגים הגונים. פרנסה בשפע. תשובה שלמה. כל אשר תפנו, תשכילו ותצליחו. עסקו בעזרת השם על כל תמונה שבנות פה ימחקו וכל יום שילחו בצניעות, שהשם יעשה לכם נס, לא ינקה לכם מהזכויות. חייני רצון אומר? אמן. אמן.